ערב טוב לכולם, וברוכים וברוכות הבאות והבאים למפגש נוסף שלנו בסדרת המפגשים מתכוונים לזיכרון. והיום אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח איתנו את דוקטור הנרי פונר, שמחייך שהצמדתי לו עכשיו את התואר, אבל מה שמגיע מגיע, הנרי. אז שלום לך וברוך הבא. ערב טוב. לפני שנתחיל, אני רוצה לומר לכם שבמהלך המפגש, אתם תוכלו לכתוב שאלות, מי מכם שירצה, לכתוב שאלות בצ'אט וב-QA. המפגש יימשך עד השעה 6:15, אז אנחנו נעצור את השיחה בינינו, הנרי ואני, ואני אוכל להסתכל אילו שאלות נשאלו, וחלק מהשאלות להקריא להנרי, ולבקש ממנו שיענה. אז שוב, ערב טוב לכולם, אני רוצה לשתף את המסך. אתם שואלים אותי פה כמה, בצ'אט אני רואה שאלות, למה התצוגה של הזום שונה? כנראה שיש איזושהי תקלה אצל מי שמנהל את מפגש הוובינר הזה. אני רואה עכשיו שהוא כתב לי, אצל יוחאי, אבל הוא מטפל בזה, ובדקות הקרובות זה יסתדר. כמו כן, אני רואה שאלה נוספת, אני אענה עליה ואז אני מיד אתחיל. אני רואה מספר שאלות שעוסקות בשאלה האם אנחנו מקליטים את המפגשים שלנו. אני מניחה שאתם יכולים לראות שהמפגש מוקלט. אנחנו לאחר ההקלטה מתמללים את ההרצאות ואת המפגשים, ובעתיד הקרוב, אני מקווה, הם יעלו לאתר היוטיוב, לערוץ היוטיוב של יד ושם. אז הנה, אני משתפת את המצגת שלי, ואנחנו נתחיל. דוקטור הנרי פונר נולד בברלין ביוני 1932. שמו היה היינס לישטוויץ, הוא היה בן יחיד להוריו מקס ואילזה לישטוויץ. משפחת לישטוויץ הייתה מבוססת היטב בגרמניה, ועוד במאה ה-18 קיבלה אזרחות פרוסית. סבו של היינס מצד אביו ניהל את בית הדפוס המשפחתי שהקים אביו בברלין. לסבו ולסבתו מרגריטה, כלומר סבו וסבתו מצד אביו, היו שלושה בנים. אביו של הנרי הוא מקס לישטוויץ, שהיה עורך דין, ושני אחיו, ולטר ולודוויג, ששניהם עבדו בבית הדפוס המשפחתי. בשנת 1933, עם עליית היטלר לשלטון, נמלט ולטר לפריז, שם פתח בית דפוס קטן. לודוויג, דודו השני של היינץ, הוא הנרי, נשאר בברלין. משפחת לישטוויץ המורחבת, היינץ והוריו, דודו לודוויג, כלומר אחי אביו, וסבו וסבתו, הורי אביו, חיו בבית דירות גדול שהיה שייך למשפחת סבתו, ופה בתמונה אתם יכולים לראות את בית ילדותו של הנרי. כשהיה היינץ כבן 4, נפטרה אמו, ואביו וסבתו גידלו אותו בעזרת אומנת בשם נופי. בנובמבר 1938 התרחש ברחבי גרמניה ואוסטריה, כלומר במרחב השליטה הנאצי, פוגרום שלימים נקרא פוגרום ליל הבדולח. בלילה שבין התשעה והעשרה בנובמבר 1938 נרצחו 91 יהודים, למעלה מ-1400 בתי כנסת נפגעו ונשרפו, חנויות ובתי עסק יהודיים נשדדו ונהרסו, וכ-30,000 יהודים נאסרו באותו לילה ונכלאו במחנות ריכוז. בעקבות ליל הבדולח, החלו הורים יהודים רבים מכל רחבי הרייך השלישי לחפש דרכים להעביר את ילדיהם לבתי ילדים או למשפחות אומנה, בתקווה להתאחד עמם במקום מבטחים בשלב מאוחר יותר. בעקבות לחץ של ארגונים יהודיים בבריטניה על ממשלתם להתיר כניסת פליטים מהרייך השלישי, נולדה תוכנית הקינדר טרנספורט, בתרגום לעברית משלוחי הילדים או העברת הילדים. תוכנית זו
התירה ל-10,000 ילדים להיכנס לבריטניה. כ-10,000 ילדים אלה ניצלו הודות למבצע שהחל בדצמבר 1938 ונמשך עד פרוץ מלחמת העולם השנייה בספטמבר 1939. הילדים שחיו בשטחי גרמניה הנאצית, אוסטריה וצ'כוסלובקיה נשלחו ברכבות לבריטניה והותירו מאחור את הוריהם ובני משפחותיהם שאותם ברבים מהמקרים לא שבו לראות. ילדים אלה נאלצו לחיות חיים שלמים בלי הוריהם ובלי משפחותיהם. ובתמונה שאתם רואים כאן, אתם רואים ילדים יהודים שמגיעים ללונדון במסגרת המבצע בשניים בפברואר 39. וכאן פסל, אחד מפסליו של הפסל פרנק מייזלר, שנמצאים במקומות שונים, בתחנות רכבת שונות ברחבי אירופה, גם בבריטניה, גם בגרמניה, בהולנד ואפילו בפולין, לזכר מבצע קינדר טרנספורט. אם כך, בסוף שנת 1938 סיפר מקס לישטוויץ לבנו היינס כי הוא עומד להישלח למשפחה באנגליה. כעבור תקופה קצרה נאלץ היינס להיפרד מאביו ומסבתו, ובשלושה בפברואר 1939, בהיותו בן 6.5 בלבד, הגיע היינס לאנגליה כאחד מילדי הקינדר טרנספורט. אם הגעת הרכבת בעיה, כלומר אם הגעת הרכבת ללונדון, סודרו הוא ושאר הילדים בקבוצות, ונציגה מהקהילה היהודית של סואנזי אספה את ילדי קבוצתו של היינס ונסעה עמם ברכבת לדרום ווילס. היינס נלקח לביתם של מוריס וווינפרד פונר, לימים דוד מוריס ודודה וויני. בתחילה התקשו להבין זה את זה. היינס דיבר רק גרמנית, ובני הזוג פונר דיברו אנגלית ויידיש. לאחר זמן לא רב, שינו דודיו המאמצים את שמו, מהיינס להנרי, וכך היה היינס לישטוויץ להנרי פונר. כאן אנחנו יכולים לראות את בית משפחת פונר בסואנזי שבווילס. מאז בואו לסואנזי ועד שפרצה מלחמת העולם השנייה בספטמבר 1939, קיבל הנרי גלויות מאביו, שאת חלקן אתם יכולים לראות כאן על המסך, מאביו, מקרובי משפחה או מחברים, ודודתו המאמצת וויני שמרה את הגלויות הללו עבורו באלבום, כאן אנחנו יכולים לראות את האלבום. ביום הולדתו השביעי, טלפן אליו אביו לסואנזי, כן, מקס לישטוויץ טלפן אליו לסואנזי, זו הייתה פרוצדורה יקרה ומורכבת באותם ימים, אך הנרי באותו שלב לא יכול היה כבר לשוחח עמו, כי לאחר 4 חודשים באנגליה עבדה לו שפת אמו, ועל כך אנחנו בין היתר נדבר גם עם הנרי מיד. אז אתם רואים על המסך מכתב ששולח מקס לישטוויץ לבנו כמה ימים לפני כן, על מנת לתאם איתם, עם בנו ועם בני הזוג פונר, את אותה שיחת טלפון עתידית לכבוד יום ההולדת של הנרי. וזוהי הגלויה האחרונה שקיבל הנרי מאביו, היא נשלחת מברלין ב-31 באוגוסט 1939, ממש ערב המלחמה, ובדקות הקרובות אנחנו נדבר עם הנרי גם על הגלויה הזו, על מה שנכתב בה ועל המשמעויות שלה. בשנות ה-60 קיבל הנרי פונר מקרוב משפחה את המכתב האחרון שאביו שלח לידיד זמן קצר לפני מותו. בין השאר במכתב נכתב, אנא אמור להייני שלי, שמסרתי אותו מתוך אהבה עמוקה ודאגה לעתידו, אבל אני מתגעגע אליו עד כאב מדי יום ביומו, ושחיי יאבדו את משמעותם עם תובד האפשרות שאשוב ואפגוש אותו ביום מן הימים. לאחר המלחמה נודע להנרי כי אביו, נעצר בנובמבר 1942, וחודש לאחר מכן נשלח לאושוויץ, שם נרצח ב-16 בדצמבר. סבתו מרגריטה לישטוויץ נשלחה לטרזינשטאט, היא נשארה בחיים, אך בריאותה התערערה והיא נפטרה בברלין באוגוסט 1951. דודו ולטר ודודתו, כלומר אשתו, נמלטו מפריז לבישי, הם נלכדו ונשלחו למחנות ריכוז, אך נשארו בחיים,
דודו לודוויג נשאר בברלין לאורך המלחמה כולה והיה פעיל במחתרת, הוא נתפס בשלב מסוים אך גם הוא נותר בחיים. בעצם הנרי, היינץ לישטוויץ, היה הנכד היחידי לסבו וסבתו, הוא היה הבן היחידי שנולד לאחד משלושת האחים לישטוויץ. משפחתו של אביו של הנרי יצרה עמו קשר מיד לאחר המלחמה, ברגע שהתאפשר לעשות זאת. הוא פגש לאחר המלחמה את סבתו וגם את דודיו ומשפחותיהם מספר פעמים, ואתם רואים כאן על המסך את אבני הנגף שהונחו על המדרכה ליד ביתם, בית משפחת לישטוויץ שבברלין, במסגרת פרויקט ההנצחה רחב ההיקף של אבני הנגף, שמנציחות את היהודים שחיו במקומות השונים באירופה הכבושה. עם סיום לימודיו בסואנזי, התגייס הנרי לצבא הבריטי ושרת במצרים ובסודן. דוקטור הנרי פונר למד כימיה באוניברסיטת לידס והשלים שלושה תארים, תואר ראשון במדעים, תואר מוסמך ותואר דוקטור. הנרי נשוי לג'ודי ולהם שלושה ילדים ושמונה נכדים ונכדות. בשנת 1968 עלתה המשפחה לישראל והשתקעה בירושלים. הנרי עבד במכון הגיאולוגי של ישראל ככימאי, אנליטי וסביבתי, ומילא תפקידים שונים. בשנת 1997 פרש לגמלאות, אך גם כגמלאי, המשיך לעבוד במשך כ-15 שנים נוספות, עדיין במכון הגיאולוגי. הנרי אימץ את שמם של המצילים, ועדיין עומד בקשר אמיץ עם בני משפחת פונר המורחבת. רק רגע, אני אראה עוד פעם את זה. כן. כשעלה דוקטור הנרי פונר לארץ לישראל, הוא לקח איתו את האלבום שהכינה עבורו דודתו המאמצת וויני. באלבום כאמור נשמרו הגלויות שאביו שלח לו, כרטיסי ברכה לימי ההולדת שלו, גם מאביו, גם מסבתו ומאנשים נוספים. היום הגלויות האלה חלקן מוצגות במוזיאון יד ושם, ולפני מספר שנים הנרי הוציא ספר המאגד יחד את הגלויות. בספר גלויות לילדי הקטן, שפה אתם רואים אותו גם בגרסה העברית שלו, גם בגרסה האנגלית וגם בגרסה הגרמנית, בספר הוסיף הנרי מכתב שקיבל מאביו ליום הולדתו השביעי, אותו מכתב שראיתם לפני מספר דקות, מכתב אחרון אליו ואת הטופס של הצלב האדום, שבאמצעותו נוצר הקשר האחרון בינו לבין אביו. אז אני אסיים, אפסיק עכשיו את שיתוף המסך, וחזרתי אליכם, הנרי, אתה רואה אותי? כן. רואה ושומע, ואני אגלה לצופים ולצופות שלנו, שלידך יושבת גם ג'ודי, אשתך, היי ג'ודי, וטוב לראות אותך, ואת מוזמנת גם להצטרף אלינו אפילו בתמונה אם זה נוח לך. והנרי, אנחנו ככה, אני לפתיחת השיחה בינינו, הייתי רוצה לבקש ממך לתאר עבורנו קצת את הילדות שלך, זיכרונות ילדות מוקדמים, מה אתה זוכר, האם אתה זוכר, מאבא, מסבתך, מחברים, אולי אפילו מבית הספר שהספקת ללמוד בו בתחילת הדרך בבית הספר, זיכרונות ילדות מוקדמים. יש לי מעט זיכרונות למען האמת, אבל כמובן אני זוכר את האבא שלי, לא זוכר את האמא שלי, אבל זוכר את האבא שלי ואת האומנת ואת הסבתא שלי, היינו עולים לשתות איתה תה באחרי צהריים, והכלב שלה, ששמו טומי, מצחיק מה שזוכרים נכון, ואני זוכר, לא זוכר את בית הספר, אבל בטח זה בית ספר יהודי. אני זוכר שהיינו הולכים לגן החיות הרבה. כנראה זה היה אחד המקומות שאפשר היה להסתובב. ואני זוכר שני דברים עיקריים. הראשון שפעם הייתי בחדר אמבטיה של הדירה, והסתכלתי למעלה מהחלון, וראיתי את השמיים מלא, איך קוראים להם? זפלינס. ספינות אוויר. ספינות אוויר.
ואני זוכר שראיתי את הידלה. הלכנו ברחוב, אבא ואני, ובשני צדדי הרחוב היו המון, עמדו המון אנשים, ובאמצע הרחוב הרק בשיירה של מכוניות, ובאחד מהם עמד בן אדם. ולמה אני זוכר? מפני שכל אחד הרים את היד ועשה הייל היטלה. ואבא שלי הרים את היד שלי ועשה הייל היטלה גם, שלא נבלוט בין כל האנשים. ואני חושב, לכן אני זוכר את זה, לא זוכר את הפנים שלו. אני זוכר את המקרה. אבל... ואני לא חושב שאני זוכר הרבה יותר מזה. מהילדות. אני זוכר, סליחה, אני זוכר שאבא שלי אמר לי שאני הולך לאנגליה, והוא ביקש שאני אתפלל לשלום שלום של האנשים שיקבלו אותי, אלא אחרי חודש, חודשיים, אני לא זוכר מה, הוא בא ואמר לי שאני לא הולך לאדון וגברת אקס, לא זוכר השם, אני הולך לזוג אחר, שקוראים לו מוריס וויני פונה. אז הייתי צריך להעביר את המסלול של התפילות מאקס לפונה. ואני מקווה שאדון וגברת אקס, הם יהיו בסדר. לא יודע למה זה קרה, אגב. כן. האם אתה זוכר את השיחה עצמה? אתה זוכר מה חשבת, מה הרגשת בזמן שאביך סיפר לך שבעצם אתה עומד לעזוב את גרמניה, את ברלין, ולנסוע למשפחה שלא הכרת בעצם, אפילו לא את שמם? לא זוכר כלום. אני חושב שאבא שלי אמר לי שהוא יבוא, אני לא זוכר שום התרגשות סביב הדבר הזה. כמו שאני לא זוכר את הפרידה. לא זוכר את הפרידה בכלל? בכלל. אז מה כן אתה זוכר מכל האירוע הזה של הנסיעה, של ההגעה לבריטניה? האם אתה זוכר את הדרך? האם אתה זוכר... שוב, אני חוזרת ושואלת את המחשבות שלך, או את מה שהרגשת במהלך אותו מסע, שבעצם יצאת אליו לבד. אני זוכר את הנסיעה היטב. מה שאני לא זוכר זה הפרידה מהמשפחה. וזה מוזר, מפני שרוב הילדים זוכרים את זה, זה באמת היה רגע נוראי. אבל אני רק יכול לחשוב שזה היה כל כך קשה, שזה נמחק מזיכרוני, פשוט לא זוכר את זה. הנסיעה בוודאי אני זוכר. זה הייתה רכבת עם פרוזדור וטעים, וכל אחד היה שישה או משהו כזה, שמונה ילדים. אני יודע שהיו צעירים יותר מבוגרים, טיפלו בה, אני לא זוכר אותם. מה שאני זוכר, שאחרי כמה שעות, הרכבת עצרה, והדלתות נפתחו, ונכנסו אנשים במדים, משמרת הגבול, אני לא יודע מה, צעקו לנו, ועשו לנו חיפוש גוף. והסתכלו בתוך, כל ילד היה לו מזוודה, קטנה, וחיפשו בזה, ועשו חיפוש גוף, ומאחרות, אנשים אחרים, אני יודע שמהבנות הם לקחו תקשיטים, וחיפשו מה שתפור בתוך הבגדים בטח, וזה היה מאוד לא נעים ומפחיד, והיינו צריכים לעמוד עם הפנים לקיר של הקרון, ושהם גמרו, הם פרקו את הדלתות, והרכבת המשיכה כמה מאות מטרים ועצרה, ואז הדלתות נפתחו,
והיינו בעולם אחר, היינו בהולנד, ושם היו נשים עם מדים לבנים, שחילקו נקניקיות בלחמניה עם חרדל, זוכר את החרדל, ושתייה. וכל ילד שהיה בטרנספורטים האלה, זוכר את הקונטרסט הזה, שהגענו להולנד. ואז הרכבת המשיכה בדרכה, והגענו להוק ון הולנד, שאגב, שם יש עוד פסל מפרנק מייזלר, שמציין ששם עלינו על המעבורת, עלינו על המעבורת והגענו להריץ' במזרח אנגליה, ושם ירדנו מהאונייה ברגל, כמובן, ושם בקצה הגשר הזה מהמעבורת עמד שוטר, שוטר אנגלי עם הכובע הגבוה, והיו לנו, לא היו לנו דרכונים, היו לנו מסמך מיוחד, ולכל אחד היה תווית עם שם שלו והמספר שלו. עלינו על הרכבת, הגענו לתחנת הרכבת ליברפול סטריט בלונדון, והכנסנו לאולם גדול, קבוצות, קבוצות, וחיכינו. לא הבנו מה שקורה, אבל חיכינו. ובסופו של דבר באה אישה, ואספה אותנו, קבוצה אולי 20-30 ילד, ולקחה אותנו לתחנת פדינגטון בלונדון, ונסענו לווילס, לסוונזי. אתה יכול לשחזר מה אתה חושב באותם רגעים? כלומר, מה, אתם נוסעים לסוונזי, אתם מגיעים לשם, מה עובר עליך בתור ילד בן 6.5? לא זוכר כלום. ממש כלום. לא, אני זוכר את המקרים, המחשבות, אני 6.5, מה חושב ילד? לא יודע. לא פחדתי. זה לא היה מאיים איכשהו. קורה משהו מוזר, וגם לא הבנתי מה שקורה בדיוק, מפני שלא הבנתי את השפה. אבל הקהילה הקטנה הזאת בסוונזי, שהיו אולי 400 יהודים, משהו כזה, לקחו איזה 30 ילדים לטפל בהם, זה מרשים, אני חושב. זה גם היה הוצאה כספית לאלה שלקחו את הילדים, לכל ילד היה, עבור כל ילד היה להפקיד 50 פאונד סטרלינג, שהוא לא יפול על משלם המסים. וזה היה משהו כמו 3,000, 4,000 של היום. והנרי, מה אתה יכול לספר על משפחת פונר, שקולטת אותך באותם ימים ומאמצת אותך אליהם? אני זוכר שאספו אותי, לקחו אותי הביתה, היה קשה לדבר איתם, להתקשר, משהם, כמו שאמרת, דיברו יידיש ואנגלית, אבל אם יידיש איכשהו אפשר לסיים. אומרים לי שלא אכלתי כמה ימים, לא זוכר, אבל אומרים לי. הם היו זוג בשנות ה-40, הוא נהיה את ה-40 ומשהו, והוא היה 12 שנה, אני חושב, יותר מבוגר. לא היו להם לילדים שלהם, אבל מה שנכון, היה להם היסטוריה מפוארת בטיפול של ילדים מסכנים מהמשפחות שלהם. הם היו אנשים שאהבו ילדים ורצו לעזור וגידלו כל מיני בני דודים או אחים אפילו. הוא היה מתקן שעונים, הוא יכול היה לבנות שעון במקצועו,
והיה לו חנות שבמשך השנים התרחב לחנות גם לשעונים ותכשיטים. והוא, כלומר אנקל ואנט, דוד ודודה, החלום שלו היה להיות עיקר בארץ ישראל. זה מה שהוא רצה להיות. גורל קבע שהוא יהיה תכשיטן בווילס. בגיל, איזה תכשיטים. היא עבדה בו. אני מוסיפה משהו. כן, שניהם עבדו בחנות. היא פיתחה את הצד של התכשיטים והילומים וכן הלאה. אז איך בעצם אתה מגיע לשם, אל בית משפחת פונר, מתחיל איזושהי שגרת חיים חדשה בעצם. איך נראית השגרה הזאת? איך הסביבה מקבלת אותך? איך אתה משתלב בה? גם בבית, גם בחוץ, בבית הספר? אחרי כמה ימים שלחו אותי לבית ספר. פשוט ככה. למרות שעדיין לא הייתה לך שפה בעצם. בדיוק ככה. אנשים קיבלו אותי נורא יפה, אם אני מסתכל על זה. בתוך הספר שיד ושם הציעו, יש גם גלויות שקיבלתי ליום הולדת השבעי שלי, אבל מהאנשים, יש גלויה, הגברת מבית הדואר, למשל, של זה היה פבר של סוונזי, אבל זה היה כמו כפר, פחות או יותר. אז כל אחד הכיר את זה. אנשים קיבלו אותי מאוד יפה. אני זוכר שהלכתי לבית ספר, גם הכלב בא איתי. אז, אבל היו צריכים לשלוח אותי חזרה מפני שהכלב לא נתן לאף אחד להתקרב אליי. אז היינו צריכים לקשור אותו. קיבלו אותי מאוד יפה, וזהו, זה היה מקום מוזר בזה שלא היו הרבה יהודים, והיה הרבה יותר קשה שם להיות קתולי מאשר להיות יהודי, למשל. אם מדברים על אנטישמיות או משהו כזה, הם היו הרבה יותר אנטי-קתולים, אז הקתולים בבית הספר סבלו הרבה יותר ממני. אז זהו, גדלתי בצד אחד כיהודי, וקצת אחד פה ילד נורמלי, וולשיט כזה. ובנוסף לעניין השפה, שאתה ככה לאט לאט מתחיל להשתלב ולהכיר שפה חדשה, אתה יכול לספר לנו גם על השם שלך? כלומר, איך קורה שהשם שלך משתנה מהיינס להנרי? כן, אני חושב שהיה ברור שתהיה מלחמה, ואי אפשר היה להסתובב כהיינס לשוויץ, עם שם כל כך גרמני. ואז אנטי אמרה לי, יום אחד בוא נקרא לך הנרי, וזה לא יודע. ואני חושב גם נמאס להם לנסות להסביר מי הילד הזה. כן? אומנם הם לא התאמרו לי את ההורים שלי. בחיים הפרטיים הם תמיד שמו דגש על זה שיש לי משפחה. בעיקר אחרי פרוץ המלחמה, אז לקחתי את השם שלהם, ומאחר שבבריטניה לא חייב לעבור איזה תהליך רשמי לשנות את השם, השארתי את הישן, אז בעצם רשמי יש לי איזה שתי שמות. ורציתי לשאול אותך, בנוגע לגלויות, באותה תקופה אביך, בעצם מרגע שאתה עוזב אותו, כבר ביום שאתם נפרדים, הוא כותב את הגלויה הראשונה ומתחיל לשלוח הרבה מאוד גלויות, בשעה שאתה שם בבריטניה אצל משפחת פונר, אתה זוכר
את קבלת הגלויות? אתה זוכר שקראת את הגלויות? האם הייתה בכלל תכתובת ביניכם? כלומר, אתה ענית לו, הצלחת להחזיר גלויות או מכתבים אליו חזרה? כן, אני זוכר שהם הגיעו, ואני, אם קוראים אותם, אתה רואה שלא עניתי כמו שהייתי צריך לענות, זאת אומרת, לא אהבתי לכתוב. אני לא זוכר שכתבתי לו, אבל זה ברור שכן. אני גם איכשהו זוכר שהמשפחת פונה אמרו לי, הכריחו אותי לכתוב בשלב מה. אז כן, אני זוכר שהיו, תמיד ידעתי שיש גלויות. כן. ולא ידעתי שדודה ויני שברה אותם. זו הייתה הפתעה, הרבה אחרי זה. הבנתי. אביך מן הסתם כותב לך בגרמנית, אתה ילד בן 6.5 שרק עכשיו רכש את הקריאה והכתיבה בשנה הראשונה ללימודים בגרמניה, ועסוק בלהשתלב בסביבה דוברת אנגלית. איך כל זה מסתדר מבחינתך? אתה קורא את הגלויות, אתה מצליח להבין, אתה מצליח לכתוב לו חזרה בגרמנית? מה שכתבתי לו חזרה אני לא זוכר, אבל ברור שבהתחלה יכולתי לקרוא את הגרמנית. אבל הוא טלפן אליי ליום הולדת שלי, שזה ביוני, והגעתי בפברואר, ושהוא טלפן אליי, אני זוכר שהיינו סביב הטלפון, טלפון שמרים אותו ככה, הוא דיבר בגרמנית ולא יכולתי להבין אותו. אז היינו צריכים לבוא לאנגלית. אז בארבע שפות איבדתי את השפה. ואז הגלויות עוברות לאנגלית. ואז אביך עובר לכתוב באנגלית. בעצם אם שואלים אותך היום, מהי שפת האם שלך? אנגלית. או מה השפה הראשונה שלך, מה אתה עונה? אנגלית. לצערי של ראשונה, אבל אני נורא מצטער היום שאיבדתי שפה שלמה. בעיקר שלמדתי כימיה, אז היה חובה להבין גרמנית. הייתה בחינה והיה לי בעיות עם זה. הנרי, אתה רוצה לספר או אפילו להקריא את הגלויה האחרונה שאתה מקבל מאביך? כן, אני הגלויה האחרונה הגיעה באוגוסט 1939. הוא כותב, רגע, זה מתורגם פה אפילו. אני יכולה תוך כדי גם... אני מקווה שלא תפרוץ מלחמה, אבל אם בכל זאת תפרוץ, אלוהים יברך אותך ואת הדוד ואת הדודה. ובאמת למחרת פרצה המלחמה. את המלחמה באירופה, לא באנגליה, זה עוד כמה ימים. וזה בעצם הייתה סוף ההתכתבות. כלומר, בעצם זו הגלויה האחרונה שמגיעה אליך. נכון. כן. ואז באמת פורצת המלחמה, מה אתה זוכר כילד? האם חווית את המלחמה במקום שבו גרת? איזה זכרונות יש לך מהמלחמה? כן, המלחמה זה היה הדבר המרכזי בעצם בחיים שלנו אז, והפציצו את סוונזי קשה מאוד, אני חושב הכי קשה אחרי לונדון וקוונטרי, ושבועות בלילות בילינו במקלט, אין לנו מקלט ליד הבית, ואני זוכר שהם עשו הפצצות מרוכזות, והמבוגרים כולם ירדו ועלות להר ליד הבית לראות את העיר בוער, ואני נשארתי עם הכלב
בתוך המקלט, ואנחנו התחבקנו, הכלב עדי, עם ההפצצות, והילדים נהרגו מהכיתה, וזה היה דבר לא במיוחד יוצא דופן, שהמורה באה ואומר לסטרים להגיד שג'וני נהרג אתמול בלילה, וזהו. אני אגיד לך עוד משהו מאוד מוזר, לתקופה מה, הם באו בערך באותו זמן, כל לילה, והיו סירנות, כמובן. אבל הכלב ידע איך להבחין בין מטוס גרמני ומטוס בריטי. והכלב היה מתחיל לבחות הרבה לפני הסירנות. זה היה מעניין. הכלב הוא זה שהתריע על ההפצצה. כן, לפני הסירנות, לפני ההודעה הרשמית, כן. ואז מסתיימת המלחמה. מה אתה יודע על מה שקרה למשפחה שלך? האם עולה בדעתך לחפש, לבדוק, האם בני הזוג פונר מנחים אותך לעשות את זה? ואיך נודע לך בעצם מה עלה בגורלו של אביך? במשך המלחמה, הרבה פעמים הם אמרו לי, הנרי, יש לך משפחה, אבל אנחנו לא יודעים מה שקורה להם, וצריכים לחכות עד שאחרי המלחמה. זאת אומרת, אני מרגיש את זה משהם רצו ילד, אבל הם לא התיימרו להיות ההורים שלי. הם השאירו את המסלול הזה פתוח, ומיד אחרי המלחמה, לא יודע, מיד, הדוד שלי חזר לפריז, וולטר, והוא התקשר. הם ידעו איפה אני. ואז אפילו וולטר ואשתו אבלין באו לבריטניה לראות אותי, רגע שזה יאפשרי. והסבתא לי שכתבה, שהיא חזרה מטרזנשטאט, ולצערי, שני הדודים לא דיברו אנגלית, אז אף פעם לא הצלחתי לקשור איתם קשר ממשי. הנשים שלהם דווקא כן דיברו אנגלית, וכתבו אנגלית. אבל בעצם לא הייתה שאלה בנוגע אליך, אם תישאר אצל הפונרים או תחזור לגרמניה? הגעת למקום מאוד מוזר, מפני שרק לאחרונה שמצאתי מכתבים, אני אף פעם לא ידעתי למה נשארתי בבריטניה. הרי הייתי הבן היחיד. טוב, אחרי המלחמה זה יותר טוב להיות בבריטניה, מה שלהיות בברלין שהיה חצי הרוס. ברור, אבל כעבור כמה שנים, אבל מצאתי לא מזמן התכתבות שכנראה הייתה איזה מסע ומתן מה יהיה יותר טוב מהילד. לא ידעתי על זה. התכתבות בין מי למי? בין משפחת פונה ובין משפחת לשוויץ. הדודים עצמם או הסבתא? הדודים. מי מאיפה? לא זוכר באיזה דוד זה היה. יש מכתב שמרמז שהייתה איזה מסע מתן איפה אני אהיה. וכנראה הוחלט שאני נשאר בבריטניה. כן, ובעצם תוך כדי ההתכתבות הזו, אז נודע לך על אביך? אני חושב שהדוד שלי אמר, אבל יש מכתב מהסבתא הייתי נגיד, בין כמה הייתי, 12-13, שהייתי קצת יותר מבוגר, אני כתבתי לסבתא שלי ושאלתי מה בדיוק קרה, ויש לי מכתב שהיא כתבה בדיוק מה שקרה. לא, ולאשתו השנייה. אשתו השנייה, שאני מבינה שהיו לה גם ילדות או ילדה? היה לה ילדה, כן, לא זוכר אותה.
ולא יודעים מה קרה להם, אז זה לא רשום בשום ספר, לא באושוויץ, לא שאנחנו הצלחנו למצוא. אז האבנים האלה ששמנו, שמנו להם גם שיהיה איזה זכר. תוך כדי שאני מדברת איתך, אני רואה שהצופים והצופות שלנו שואלים הרבה שאלות, אנחנו עדיין לא בשלב השאלות, אבל קפצה פה שאלה שבדיוק מתאימה לרגע הזה שבו אנחנו מדברים, כי אחד הצופים שאל מה עלה בגורלה של משפחתה של אמך. אז אני יודעת שזה סיפור ארוך ומורכב, אם אתה תוכל ככה במשפטים ספורים רק לומר. כן, אמא שלי התאבדה, כמו שעשו הרבה אנשים. לא ידעתי על זה עד שהייתי מבוגר, אחרי שהתחתנתי, לא אמרו לי. אבל היה, וגם האמא שלה, בערב 1939, ולאמא שלי הייתה אחות, והיא בחרה, היא הייתה פיזיקאית וגם בעלה, והם בחרו לאנגליה וגרו באנגליה. ולא היה לי קשר איתם עד שהייתי מבוגר. כן. אני מתארת לעצמי שככה יש אנשים עכשיו ששואלים את עצמם בנוגע לזה, אבל אני בוחרת לעזוב את הנושא של משפחתה של אמך, ולחזור לרגע לאביך. בשנות ה-60 מגיע לידיך מכתב שכתב אביך למכר, לחבר, ממש זמן קצר לפני שהוא עצמו נתפס ונשלח לאושוויץ. אני רק רגע גם אשתף שוב את המסך כדי שהצופים יוכלו שוב לראות את המכתב, ואני יודעת שזה לא פשוט עבורך, ובכל זאת הייתי כן רוצה לבקש ממך, הנרי, להתייחס בכמה מילים, לספר באילו נסיבות הגיע אליך המכתב, מה כתוב בו, ואיך הרגשת כשהגיע אליך המכתב. נכון. מה שקרה בקיצור זה מבן דוד בדרגה השנייה של אבא שלי שהיה גם חבר, והוא כתב אליי מפני שהייתה איזה עיזבון קטן שהוא היה צריך את החתימה שלי. המכתב הזה הגיע אמא של ג'ודי הייתה איתנו, והיא דיברה גם, היא תרגמה את הספר הזה אליי, כן, לאנגלית, ואני לא יכולתי לקרוא את התרגום הזה לפחות 20 שנה אחרי שקבלתי את זה, זה נתן לי שוק, מפני שאבא שלי כותב למטה, בכתב יד בעצם, שהוא יודע שזה הסוף, והולכים לשלוח אותו, הוא עומד למות, והוא מבקש, הוא כותב איך לבן אדם הזה, הוא מבקש שהוא יגיד לי כמה הוא אוהב אותי וכמה אני משמעותי בחיים, והוא לא יכול לחשוב שהוא לא יראה אותי עוד פעם. זה ידעתי, פעם לא היה לי ספק בזה, אבל הדבר הכי גרוע בשבילי במכתב הזה, שבא מהמוות פתאום, שהוא כותב, הוא מבקש מאירווין, whatever his name is, הוא ביקש שהוא יגיד למשפחת פונר כמה הוא הסיר תודה להם שהם הצילו אותי. והייתי נורא היה רוצה שהם ידעו את זה. וזה היה כבר פחות או יותר מאוחר מדי. זה הם היו צריכים לקבל ב-1945, ולהדות להם
על הדבר שהם הצילו את החיים של הבן שלו, והוא אסיר תודה. אז זה מכתב קשה לי, בכל אופן. תודה על השיתוף. אנחנו לקראת סיום, אני אשאל אותך שאלה אחרונה שלי, ואז אני אפנה לשאלות של הצופים שלנו. וזו שאלה שהיא בעצם, גם היא מורכבת ולא פשוטה. כי רציתי לשאול אותך, האם לאורך השנים השתנה האופן שבו ראית את דמותו של אביך ואת ההחלטה שהוא לקח לשלוח אותך? אני מניחה שכילד הדברים נראו באופן מסוים, ועם ההתבגרות שלך, ובמיוחד לאחר שהפכת להיות אבא בעצמך, ייתכן שהדברים מעט השתנו עבורך או הרבה, אז איך, מה אתה יכול לספר לנו על זה? יש ילדים במרכאות שמאשימים את ההורים שלהם, למרות שהם יודעים שזה לא הגיוני. אני אף פעם לא חשבתי את זה, לא לרגע. כמבוגר, אני חייב להגיד שהרגע שאני ראיתי את המעשה של אבא שלי באור מאוד חזק, זה שהנכד שלנו נולד. זאת אומרת, יש לנו בן שקוראים לו דוד, ויש לו בן שקוראים לו אסף. וכשאסף נולד, דוד בא אליי ואמר, אבא, אני לא מבין איך האבא שלך יכול היה לשלוח אותך, להתפרד ממך. ואז, אני חושב, הבנתי פעם הראשונה, בגיל משהו כבר 40, אבל לא, אולי פחות, את הגודל של הדבר שאבא שלי עשה. לא חושב שיש לי עוד להגיד על הדבר הזה. תודה, הנרי. תודה רבה. אז קודם כל, עד השלב הזה אני רוצה להודות לך מאוד, דוקטור הנרי פונר, וגם לך, ג'ודי, שמסתתרת ולא רואים אותך, אבל את ככה עוזרת מהצד ואני רואה את זה, אז המון המון תודה. ובשלב הזה אני רוצה לפנות לשאלות של הצופים שלנו, אני אומרת שוב שאני רואה שיש הרבה, ואני אנסה ככה לדלות מתוכן מספר שאלות. עוד רגע. אני ככה גוללת ואני מדלגת על שאלות, וגם לכם, הצופים והצופות, אני אומרת שאני מדלגת כרגע על שאלות שהן מאוד כלליות ולא קשורות ישירות להנרי, אבל כן יכולה לומר שבאתר האינטרנט של יד ושם יש מאגרי מידע שיכולים לספק תשובות לחלק מהשאלות. אני כן רוצה אבל להגיע לשאלות שהן ספציפיות אליך, ואחת השאלות היא, האם היו עוד ילדים יחד איתך אצל משפחת פונר, והאם למשפחת פונר בעצמה היו ילדים נוספים? לא היו להם ילדים. היו פה שם איזה ילד שבא לסוונזי, שמשך השנים היו לנו קשר אחד בעצם. מפני שאני הייתי במשפחה, אבל הרבה מהילדים האלה לא היו במשפחות, גם לא משפחות יהודיות, אבל היו במוסדות שהקימו רבורם. לא כל ילדי הקינדר טרנספורט, או אפילו רבים מהם, לא נקלטו בקרב משפחות פרטיות, אלא בקרב מוסדות וארגונים שונים. חלק מהמוסדות הוקמו אפילו במיוחד לצורך קליטתם. בדיוק. שאלה נוספת שאתה נשאל כאן, עד כמה הילדים שלך, כאן הכותב, יוסי ריבלין, יוצא מנקודת הנחה שהילדים שלך הם צברים, אני מניחה שלא, אבל הוא שואל, עד כמה הילדים, הצברים שלך התחברו לסיפור חייך,
המיוחד, כפרט וסיפורי השואה המשפחתיים בכלל, האם הם הסתקרנו ושאלו שאלות נוספות, ואני אוסיף על השאלה של מר ריבלין, שאלה משלי, שקשורה לא קשורה, האם כשאתם מגיעים לארץ ב-68, כשאתה מגיע לארץ, האם, איך אתה חווה את ההבדל, או האם יש הבדל ניכר באופן בו קיימת התייחסות לשואה בבריטניה, לבין מה שקורה בארץ מבחינת תפיסת הזיכרון של השואה? בעצם שתי שאלות נפרדות, אבל קשורות. טוב, את האחרון אני אענה קודם. כן, יש הבדל עצום בין ההתייחסות לשואה, אין שאלה. השאלה הראשונה, זה לא היה דבר עיקרי בחיים שלי, החיים שלנו לא הסתובבו סביב השואה וסביב מה שקרה לי, הילדים ידעו, לא יודע אם הם עניין אותם כל כך, אבל הם ידעו. לא עשיתם את זה העניין. נכון. עד שהספר יצא, ואז זה נהיה יותר מרכזי, משהכל מרוכז. כן, האם יצא לך להגיע לבתי הספר של הנכדים שלך, ולספר את סיפורך, האם הם ביקשו ממך דבר כזה? כן, כן, כולם כמעט, כן. אצל כולם. נשאלת פה השאלה, האם היה לך קשר עם ילדים אחרים מהרכבת? אני מניחה שהשאלה הזאת היא גם קשורה להגעה שלך, האם היו עוד ילדים, וכבר סיפרת שהיו כ-30 ילדים בסואנזי, האם היה לך קשר איתם, וגם בעצם אחרי המלחמה, האם הצלחת לשמור על קשר עם חלק מהילדים שהיו איתך? הייתה לי בת דודה. על הרכבת הזאת, בת 3. לא הכרתי אותה עד שהייתי בן אדם מבוגר כבר בפנסיה, אבל הסתבר ששנינו היו באותה רכבת. עם ילד אחד מסוונזי אני שמעתי על קשר, משהוא היה גם חלק מהזמן, הבעצם מבוגר ממני, 7 שנים, הוא היה בשלוחה אחרת שמשפחת פונר, אז הייתה קשר. חוץ מזה לא, מפני שהייתי במשפחה, וגדלתי פחות או יותר נורמלית, לא היה לי כל כך קשר, אפילו אם יהיו ילדים באותה עיר. מה שנכון זה שאחרי זה, בענייני עבודה פה בארץ, הייתי פה שם פוגש אנשים שהכרתי אותם 20 שנה, 30 שנה בענייני עבודה, ויום אחד אתה מתחיל לדבר על משהו אישי, על קפה או משהו כזה, ומסתברים שהם ילדי כאן בטרנספורט. אנחנו לא... אני חושב רוב ילדי הקינדר טרנספורט לא חשבו שיש להם בר מזל ושאנשים סבלו כל כך במחנות באירופה שלא רצינו לחשוב שאני ניצולי שואה במובן הזה. כן, ובפעמים האלה שבאמת יצא לך באופן מקרי לפגוש אנשים שהם מילדי הקינדר טרנספורט, הרגשתם שיש לכם איזושהי שפה משותפת שזר לא יבין? כלומר, הרגשתם שיש ביניכם דברים שרק אתם יודעים לדבר עליהם או לספר עליהם? כן, אני חושב שכן. כן. למרות שהיו אלה שהגיעו למשפחות ואלה שהיו במוסדות, כן. בהקשר הזה, הנרי, אתה סיפרת לי קודם לכן, על אותו נער, גם הוא מילדי הקינדר טרנספורט, שיחד עם דודתך נתקלת בו, כאשר הלכת עם דודתך להירשם כאזרח בריטי. תוכל לספר את הדברים? כן, הייתי בן 16, משהו כזה, אחרי מלחמה, חקקו חוק שאפשר ילדי הקינדר טרנספורט לבקש אזרחות בריטית. כשהיה לנו
ילדים בלי אומה, בלי אזרחות. זה של הגרמנים לקחו, ושל הבריטים לא נתנו. אז היינו צריכים ללכת לקרדיף, שזה בירת ווילס, לרעיון. ואני הלכתי עם דודה לבוש יפה, בחליפה, בעניבה, וישבנו בחדר המתנה לרעיון. ומולנו היה ילד מוזנח, בלי אף אחד, בקושי דיבר אנגלית, רק דיבר בלשית, משהו עובד באיזה חווה או איזה, אצל איזה עיקר. ושהגיע הזמן להלכות צהריים, הפקידים כולם יצאו, וגם דודה ואני, והיא לקחה אותו יש ילד שם. ושנים, שנים אחרי זה, אחרי שהתחתנו, שטלפנתי לדודה פעם, היא הזכירה לי את הילד הזה. ושאלה אם אני זוכר אותו, ואני זוכר. אמרתי, כן, אז מה איתו? אז היא אמרה לי, אתמול תלו אותו בבית סוהר בסוונזי, על רצח. ואני זוכר, חשבתי, מי יודע, אני יכולתי להיות במקום של הילד הזה. הילד הזה אולי בא בבית נחמד או חם כמו שאני באתי. והתמזל, מזלי. זהו. אז מתכוון, יכול להיות שהוא בא מבית חם ונחמד עוד בגרמניה, כמו עוד לפני כן, כן, ובמקרה הוא נחת במקום לא טוב, ולכן הוא גדל ככה, ולא יודע מי הוא רצח או למה, או לא יודע אתה. כן, אבל זה רק מראה שיש המון מזל בחיים. הנרי, אני קודם כל שוב המון המון תודה, יש כאן גם בצ'אט וגם ב-QA הרבה מאוד תודות וגם עוד הרבה מאוד שאלות, אני מתנצלת בפני הצופים שאני את רובן לא מספיקה, אולי שאלה אחרונה, אתה יודע מה, שתי שאלות אחרונות, שאלה אחת, מדוע החלטת להישאר הנרי פונר ולא חזרת ללישטוויץ, כלומר למה נשארת עם שם המשפחה של המשפחה המאמצת ולא חזרת למקורות, והשאלה הנוספת, איך הגיעו לידיך תצלומי המשפחה מהתקופה באמת של לפני המלחמה? מה השאלה האחרונה עוד פעם בבקשה? השאלה האחרונה היא בנוגע לתצלומים, כיצד הם הגיעו לידיך, התצלומים מלפני המלחמה. ולפני כן השאלה לגבי שם המשפחה. אוקיי. לא זוכר איך הצילומים הגיעו אליי. לא יודע. בבקשה? בא לי. כן, היינו בקשר עם אשתו של הדוד לודוויק, שהייתה נוצריה אגב, או לפחות לא יהודיה. וסביבו יש סיפור ארוך מאוד ומעניין, אבל לא לעכשיו. ואני חושב שמהם קיבלנו את התמונות האלה. והשאלה, למה ששמרתי על השם? לשתי המשפחות אין צאצאים, אבל כשהגעתי ארצה כבר הייתי מדען, היו לי פרסומות, ופרסומות זה חשוב למדען, והם בריאו בשם של הנרי פונר, אז השארתי את זה ככה. אחרת אולי הייתי מעביר את זה לשם עברי, כמו בר אילן או משהו. בר אילן זה בהחלט רעיון לא רע. נכון. לא, הייתי עושה את זה, אבל השם חשוב על הנייר. אז יש לי שתי שמות. נכון. טוב שאין משימה של השמות. דוקטור הנרי פונר וג'ודי פונר, תודה רבה לך ותודה רבה לשניכם. אני יודעת שזה לא פשוט עבורך, בוודאי לא הנאה גדולה כמו שהגדרת את זה לפני כן, אבל אתה יודע שזה חשוב, והתגובות כאן שהצופים והצופות כותבים מעידות על כך שזה חשוב. אנחנו נשלח לך בימים הקרובים את הצ'אט.
ולכם הצופים והצופות שלנו, אני מאוד מאוד מודה לכם על הצפייה, וכמובן מזמינה אתכם להצטרף אלינו גם בשבוע הבא להרצאה נוספת במסגרת סדרת ההרצאות שלנו. בשבוע הבא דוקטור יוחאי כהן ידבר על גלגולו של המושג כצון לטבח. אז שוב תודה רבה לכולכם, והנרי שוב תודה רבה לך ולך ג'ודי, ואנחנו נשתמע בקרוב. תודה וערב טוב. תודה לכם, תודה לכם. להתראות, ביי ביי. לילה טוב. לילה טוב.